אז רק רציתי להגיד לך, אולי באוטו שניסע למסעדה, אני אשחק איתך איזה משחק 2 אם נספיק. I'm only here for the אוקיי, ביי. trophies. רגע, מה רצית Does להגיד someone לי? here want to follow me? משהו שבא לי, אם אתה רוצה להגיד, שלפעמים מביאים עם אם בברול סטאר, כן, משהו כזה, כאילו אתה עושה משחק. אוקיי, אולי עד מחר אני כבר אצליח להשיג את היוקרים עם זה. אוקיי, חברים. ביי. נתק אתה. נתק. ישר. Follow me? הוא לא יכול לנתק עם אבא שלו ביום הולדת. אלא טוב, מי תגובות אבל בדולת בתגובות הבאים. באיזשהו סרטון לפחות תגיד מזל טוב. זה יהיה יום הולדת שמח, אני בטוח. תדעו. מה זה? מה זה? הם נראים ממש גרועים, הם מרגישים גרועים, אבל הם טובים. אנחנו לעומתם ממש גרועים. אם הייתי סופר, איזה כיסחון מתקפלם, אם הייתי... איזה כיסחון! עם צמרמורות, פשוט צמרמורות בגוף. איך רציתי להרוג אותם? יאו! משחק אחרון? אוקיי, יש. 700. ב-750 דברים נעשה את זה לא היום. I've got this. לא נורא. גם ביחדי. יש לי את הסכין הזה לביט. הוא סכין ממש כאילו טוב. היום הוא כבר נדיר מאוד. למה אתם אומרים? כי היום קורא את הסטנדרטים האלה שהיו פעם. אין. דמות שאני מאוד אוהב. כאילו אני ממש טוב איתה. ומגיע איתה עד יום חמישי, ואני הולך לעזור או עד מחר או עד אחרי מחר. אני הולך לעזור לרועי בייג להגיע עם הדמות מוטס לוין באמת. אתם רואים, ואני יש לי יקרות בקרוב 10 ויש לי חבר אני חושב איך להרתרם אותו. זה לרועי. קוראים לו מריו. הוא חבר מאוד טוב. ואיך לעשות אותו גם סרטונים. אתם רואים? אולי חשבתם שהולכת להיות עם אחר ושלד לא יפסתם. זה הדבר הכי טוב לה. סקוטריק. אני עפה בשמיים, לא טיפור ולא מטוס, להרגע. בתמרויס, להרגע. בתמרויס. וכמובן שנטוס לחור. נטוס.
ניקח ניצחון, טק טק טק, נטוס, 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 נטוס וניקח, נטוס, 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 נהרוג, נהרוג, ונהרוג, נהרוג, נהרוג, ניצחון, ניצחון, מי אמר פה ניצחון? אני כל כך יורג אותך, אני מחכה, אני מחכה שאני ברבות. מה? איפה כולם כאן? מה זה הדבר הזה? אין לי כוח אליכם. אין לי כוח. על מה? על מה? על מה? על זה? על מה? על מה? על מה? על זה? על זה? על מה? אני רק מכאן מהר, משיירת, זה הסרטון, מקווה שנהניתם. יאללה, מלאכים יאללה ביי.